אני עומד למכור את הציור הזה למוזיאון מאחוריי. ואחרי זה אני עומד לצייר עוד ציורים ולמכור אותם ברחוב ואפילו לחתום עליהם. להכניס ציור למוזיאון זה משהו מאוד מסוכן, ולא היינו בטוחים שאנחנו רוצים לקחת את הסיכון הזה. אז אמרנו, אולי כדאי שנגיד שאנחנו רוצים למכור את הציור הזה למוזיאון. למוזיאון הזה יש יצירות משוגעות. ואחרי שהתרשמנו שהציור שלנו שווה להיות במוזיאון הזה, הלכנו למכור אותו. אני רוצה לראות כמה הציור הזה שווה. מאחד עד מיליון. התחלנו לאבד אמונה שנצליח להכניס את הציור למוזיאון, וכמעט וויתר, אבל אז המנהל שיווק הגיע. מה נשמע? מה נשמע? משקפיים שבן אדם מבריק. כמה אתה חושב שהציור הזה שווה? ואחרי ששכנענו אותו לתת לנו להיכנס למוזיאון, ראינו משהו מאוד מגניב שיש במוזיאון. איך לראות מציאות, וכל אחד רואה את זה בכיוון אחר. ואם תחליפו מקום... כשמחליפים מקומות, הצבעים אפילו מחליפים מקומות, אבל עכשיו הגיע הרגע להשאיר את הציור שלנו מתוך המוזיאון. אה, זה צבעוני באמצע כאילו. זה משתנה. הצלחנו לעשות את זה, הציור שלנו עכשיו נמצא במוזיאון. אפשר ללכת, הציור נשאר במוזיאון. ועוד מעט אתם תראו אותנו מנסים למכור את הציורים שלנו ברחוב, והבטחתי לעצמי שאם אנחנו לא נמכור אותם, אני אשפוך על עצמי דלי של צבע. אירן, אתה קולט שהציור שלך כרגע במוזיאון? כאילו, איזה גאווה, זה נראה לי זה הטופ של החיים. זה השיא שלך. מה שאתם לא יודעים זה שציירתי את כל הציורים האלה שבועיים לפני זה, אני רוצה להראות לכם איך בכלל ציירנו אותם. והצעד הראשון היה לבחור את הצבעים. קיצור, תכלת יש לכולם, סגול נגיד אין לאף אחד. אנחנו צריכים דעה נשית. צבע כזה, כאילו טורקיז, בנוסף עם ירוק, או טורקיז וסגול, אז השאלה אם הסגול מתאים למשהו או אם הוא מיוחד. ירוק וטורקיז יכול להיות. חשבנו או סגול, או תכלת וירוק, נשלב שתיים. זה וזה. אוקיי, אנחנו עומדים להתאמן על שטאפ עכשיו. מתישהו בעתיד יגיע לשטאפ. שום דבר זה לא היה קורה בלי קולרס AI. קולרס AI, פלטפורמה שעושים ככה וככה. שיימתי שיש פה צ'קל על צבעים עכשיו. באמת? כן. זה כמות צבעית הגיונית לקנות, תגידי. זה גרעינים. זה? איזה גרעינים, 600 שקל. מי אוכל גרעינים כאלה יקרים? הכנו את הציורים בשיטה מאוד ייחודית. קודם כל קשרנו את החבית, אחרי זה תלינו אותה על מעברר, עשינו חור בתחתית, ואז סובבנו את המחל. אחרי זה קצת הטזנו לציור, ובסוף יצאה היצירה המושלמת הזאת. עשינו אותו דבר לציור של המוזיאון, וגם לציורים אחרים. אם אתם לא עושים מנוי ואני לא מגיע 10,000 מנויים, זה מה שאני אעשה לעצמי. שלוש, הגיע הזמן לרגע האמת, הלכנו ליפו, הצבנו במקום רנדומלי את כל הציורים שלנו והתחלנו למכור אותם. מה הכי אהבתם מכל השבעה האלה? הלו, אחד ששם, הכי גדול. המאחורה? אנחנו עושים המחירה של פעם ראשונה? הפעם הראשונה לא הייתה קלה, אז ניסינו שוב פעם. אנחנו מוכרים את האמנות שלי היום. הוא מצלם את האמנות שלי, אנחנו מוכרים את זה, עשינו איזו טכניקה מיוחדת, שבוע הבא זה במוזיאון אדם, אז נגיד מה הצבע שאתה הכי מתחבר אליו. אחורה. זה שלישייה מסוימת בפני עצמה. תודה רבה. אחרי הרבה ניסיונות כושלים שלא העליתי את כולם וחסכתי מכם, החלטתי לאתגר את הצלם שלי. נעים להכיר. הבחור הזה פה יודע לעשות כיף. האם הוא יודע למכור? האם אפילו בשקל הוא יצליח למכור? ועל הפעם הראשונה הוא כבר הצליח למכור למישהי באנגלית, אז לא העליתי את זה כי לא הייתם מבינים, אבל שפו עוז, אתה תותח עולם. למה היית מעריכה שהם שווים? ערן. אתה מתלבט על זאת 3,000. 3,000? אוקיי. איך להפתיע אותך עכשיו? זה. את זה? כן. אוקיי. ערן, יש לי אישור לתת לה, היא כל כך כאילו חמודה והיא באה לפה ככה וזה, אני יכול לתת לה את האישור המיוחד? רגע. משקלים. בשבילה. רק בשבילה. איזה כיף. אני את שלי עשיתי, חברים. אמר 10, אמר שקל, מחרתי ב-10. הוא אמר 20, מחרתי ב-20. ערן, מה לבי תמור הציור? מה לבי שווה לפחות 20 שקל? צריך להעריך את עצמנו יותר. שני מה לבי? בשביל ציור? לפינוק של לימונדה. לפינוק של לימונדה. איזה אלופה, איזה כיף. איזה כיף לי. E-R... F-A-R-K-A-S-H. פארקש. עשה את זה לבד. זה הבחור. זה הבחור. Basically, we have a YouTube channel right there. This is ערן פארקש, my man. הצלם התותח שלי מכר לכל מי שנפגש איתו והשאיר לי אבק לפנים. או, וואו. זה באמת, זה באמת... באמת זה הבסט הזה של כל מה שהיה. זה באמת לקח, זה באמת ההשקעה הכי כאילו, קיבלת את זה במתנה עכשיו, מה שנקרא. הוא רומז שצריך להוסיף תשר של 10 שקל. הוא הביא לך את זה? חבר של משפחה שאני. אה, נחל. מה, זה 20 שקל לפחות? איך אתה? עוקבים יקרים שלי, שימו לב, הודעה חשובה. יש לנו פה 3 ציורים שנשארו לנו, ואין אותם עוד בשום מקום אחר בעולם. אחד מהעוקבים שלי שיקנה אותם, יקבל משהו מדהים. בואו איתי. אז העליתי סרטון לפני שבועיים שאני רושם את השם של העוקבים שנמצאו שלא מחריק על כל האופנוע וכבר יש 1,000 תגובות, אבל מי שיצא את המחיר הכי גבוה לתמונה יקבל את השם שלו ממש פה מקדימה או ממש פה מאחורה.
השם שלו בענק יהיה מאחורה לאופנוע שלי לתמיד בגדול מקום מיוחד רק בשבילו. תכתבו לי הודעה באינסטגרם כמה אתם רוצים לקנות, כתובת, ואני אשלח לכם את זה ואתם תהיו בענק על האופנוע שלי. תעשו עוקב.